ביחידה הקודמת דיברנו בעיקר על השינויים שחוללו האומניות הפמיניסטיות בשדה האומנות, כלומר, מחוץ ליצירה האומנותית. אבל מה קרה ביצירות עצמן? וכאן, נדמה, מתגלה אחת ההצלחות החשובות ביותר של האומנות הפמיניסטית. היא העלתה נושאים חדשים שהיו מנוגדים לאלה שהיה מקובל לעסוק בהם עד אז. עולם האומנות העריך נושאים כמו מלחמות, עירום נשגב, היסטוריה, מיתולוגיה, נוף, ובעיקר העריך אומנות מופשטת ומינימליסטית שהייתה הסגנון האומנותי הגבוה והמקובל ביותר אחרי מלחמת העולם השנייה. במקום ליצור עבודות בנושאים האלה, האומניות הפמיניסטיות עסקו בתכנים שמטפלים בנשים ובחיים שלהן. הגוף הנשי, מלאכות הבית, נושאי טאבו כמו אונס ודם הווסת, כתיבה מחדש של ההיסטוריה והכנסת נשים לתוכה, ושימוש בדימויים של אלות גדולות. את ההשראה לנושאים החדשים שהן הביאו לאומנות, הן קיבלו הרבה פעמים מטקסטים פמיניסטיים. טל דקל מדגישה בספר שלה ממוגדרות, ספר בסיס על אומנות פמיניסטית בשפה העברית, את האופן שבו הצליחו האומניות לבטא את הרעיונות התיאורטיים שבטקסטים הפמיניסטיים בתוך היצירות עצמן. עם הטקסטים האלה נמנה ספר המין השני של סימון דה בובואר, שכתבה בו, אישה אינה נולדת אישה, אלא נעשית אישה. הרעיון הזה התווה את הבסיס התיאורטי של המחשבה הפמיניסטית המגדרית, והוא נכנס, כפי שנראה, גם לאומנות. לפני שאנחנו ממשיכים, אני אסביר בקצרה מה זה מגדר. המונח מגדר הוא תרגום למונח האנגלי ג'נדר. הוא שונה מהמונח מין שמסמל הבדלים ביולוגיים בין המינים, בין הזכר לנקבה. המגדר שואל איך הפכנו להיות אישה או גבר. כלומר, המגדר הוא המשמעויות החברתיות שאנחנו נותנים למין הביולוגי. אם המין הוא נתון שאנחנו נולדים איתו, המגדר הוא התניה והבניה חברתית. אני אביא רק את הדוגמה הטריוויאלית והקלה של הבחירה השרירותית להלביש תינוקות ממין נקבה בבגדים בצבע ורוד, ותינוקות ממין זכר בבגדים בצבע תכלת. אחד הנושאים שבהם עסקו האומניות הפמיניסטיות היה התפקידים החברתיים של נשים כעקרות בית ואימהות. הן עסקו בחוויות של נשים בעולם המודרני שנלקחו ממש מסביבת החיים הקרובה והיומיומית שלהן. התנסויות שלא נחשבו עד אז ראויות לנושא של יצירת אומנות. הרבה מהיצירות האלה עסקו בתפקידים של האישה בבית, שהיה מקום טעון עבור נשים בתקופה שבה פעלה התנועה לשחרור האישה. דוגמה מפורסמת היא הסמיוטיקה של המטבח של מרתה רוסלר. רוסלר הציגה את עצמה בדמות של אישה אמריקאית מהפרברים, שמדגימה את השימוש בכלי המטבח בזה אחר זה על פי סדר האלף-ב'. ככל שהתקדמה ההדגמה, רוסלר הפכה להיות אלימה יותר ויותר. היא הציגה את כלי המטבח כשהיא נועצת אותם ודוקרת איתם, וכך היא חשפה את התסכול והכעס שהרגישו נשים שהיו כלואות בתוך המטבח. תמה נוספת שבה עסקו אומניות פמיניסטיות הייתה חשיפת האידיאליזציה והיחס המחפיץ, מלשון חפץ, שנעשו לגוף האישה בתרבות ובאומנות המערביות באמצעי התקשורת והפרסום. הן חשבו על הדימויים האידיאליים של נשים, מוונוס ועד מרלין מונרו. הן הראו שהדימויים האלה שיקפו את השאיפות והתשוקות של גברים בנוגע ליופי ולמיניות של האישה, ששימשו גם כלי לשליטה חברתית בנשים. בואו נראה את העבודה של האומנית האמריקאית אלנור אנטין, גילוף פסל מסורתי, שעוסק באידיאל הגוף הנשי הרזה. מרי דלי טענה בספרה, מעבר לאלוהים האב, שאידיאל הרזון הוא חלק מהדיכוי הפטריארכלי, ושהמטרה שלו הייתה לגרום לנשים להפך לחלשות, רזות ושבריריות. אנטין תיעדה את עצמה בתהליך של דיאטה, שבו היא הורידה 5 קילוגרמים. היצירה הורכבה מצילומים של הגוף העירום שלה מ4 זוויות. מלפנים, מאחור, מצד ימין ומצד שמאל. מובן שהיא לא ביקשה להציג את התמונות האלה כניצחון שלה על המשקל, אלא היא שאפה לנתץ את האופנה שדורשת מנשים להיות רזות באופן לא טבעי. היצירה של אנטין היא גם התקפה שנונה על המסורת. היא לקחה את הרעיון של הפיסול המסורתי, שמופיע בכותרת של העבודה, שבו מופיעות לרוב נשים, ובעיקר נשים עירומות ויפות כמו ונוס. ובמקום להציג קלישאות של יופי ונשיות, היא ביקרה את הדימוי הזה. היא בעצם הציגה מה נשים צריכות לעבור ברמה היומיומית כדי להחזיק צורה של נשיות אידיאלית, וכיצד הן עצמם הופכות להיות קורבנות של הדימוי הזה.
בגלל אידיאל היופי והרזון, נשים לא חיות בשלום עם הגוף שלהן, ורבות סובלות מדימוי גוף נמוך. זה מצב שיש לו השפעות פסיכולוגיות וחברתיות, ושגורם לנשים כל הזמן להיות עסוקות בגוף שלהן, ולנסות לשנות אותו. הגוף הוא דבר מרכזי באמנות הפמיניסטית. הרבה מהאומניות הפמיניסטיות העמידו את הגוף שלהן בלב העבודות. לפעמים, כמו אצל אנטין, הנושא היה ביקורת על הדימוי השגור של האישה, אבל הרבה פעמים האומניות נכסו אותו מחדש וחגגו אותו. הן השתמשו בגוף שלהן ממש כמצע של היצירה. הן כתבו עליו וציירו עליו וטבלו אותו בחומרים שונים, הם צילמו אותו והשתמשו בו בטקסים מיסטיים. האמניות הגל השני של הפמיניזם האמינו שגוף האישה הוא האתר המרכזי שממנו אפשר וצריך לשאוב את הידע על החוויה הנשית, ושהוא המקור למציאת הכוחות החדשים לקראת שחרור הנשים מהדיכוי הפטריארכלי. נושאים נוספים שבהם עסקו אמניות היו אונס, תקיפה מינית וכלל סוגי אלימות נגד נשים. אלה עמדו בלב השיח הפמיניסטי הרדיקלי של התקופה. האומניות הבולטות בתחום הזה היו סוזן לייסי ולזלי ליבוביץ', שיצרו מיצגים להגברת המודעות לאלימות נגד נשים. במיצג 3 שבועות בחודש מאי משנת 1977, הן רצו לעורר את המודעות של תושבי לוס אנג'לס למקרי אלימות נגד נשים שאירעו בעיר במהלך חודש אחד. על רחבת בניין העירייה הן הציגו מצגת מפורטת על גבי מפת העיר של כל מקרי האונס שאירעו בחודש מאי. במקביל, הן קיימו פעולות הסברה. עוד מיצג שלהן מאותה שנה, באבל ובזעם, נוצר בעקבות רוצח סדרתי שפעל אז באזור לוס אנג'לס. הן ביקשו לשנות את האופי המציצני והחושפני של דיווחי התקשורת על המקרים. הן רצו שבמקום להתמקד בנשים, שהתקשורת תתמקד בעבריינים ובאלימות שמפעילים גברים נגד נשים כתופעה חברתית. במיצג השתתפו 10 נשים שעטו כיסויי בת שחורים וגדולים על הראשים שלהן. הן עמדו על מדרגות בניין העירייה, ומאחוריהן היה שלט שעליו נכתב נשים משיבות מלחמה. אישה נוספת לבשה גלימה סגולה ודיברה מול הקהל על הצורך בשינוי. נושא נוסף שהאומניות הפמיניסטיות טיפלו בו היה ההיסטוריה, ובאנגלית her story. זה מונח שנבנה בניגוד למילה history, שרואים בה את המייצגת של הצירוף his story, הסיפור שלו. השימוש במונח נעשה מתוך תפיסה שההיסטוריה נכתבה על ידי גברים, למען גברים, וביטא באופן כמעט בלעדי את נקודת המבט שלהם. ובמקום המצב הזה, האומניות רצו לדבר על נשים שעשו היסטוריה, ולנחס את ההיסטוריה הנשית מחדש. הן רצו גם לקבל השראה וכוח לפעול מהנשים האלה, שהצליחו לעשות דברים חשובים ונשגבים בעבר. אחת הדוגמאות המפורסמות היא היצירה הקנונית של האומנות הפמיניסטית, מסיבת ארוחת הערב של ג'ודי שיקגו, שעוד נדבר עליה בהרחבה. נושא ההיסטוריה מתקשר לתת זרם בתוך האומנות הפמיניסטית, והוא אומנות האלות הגדולות. האומניות התמודדו עם הדתות המונותאיסטיות הפטריארכליות, בעיקר הנצרות והיהדות, שהתעלמו מההיסטוריה ומחקו את האלות וסימנו את האלוהים בדמות האב. סימון האלוהים בדמות הגבר הוא סימבולי, ומעגן את העליונות של הגברים על נשים בעולם הארצי. האומניות הסתמכו על כתבים של תיאורטיקניות כמו מרלין פרנץ', שטענו שחלק מהחברות המוקדמות שלפני שלטון האב היו חברות מטריארכליות, חברות שבהן לנשים היה מקום חשוב בדת ובחברה. הן הסתמכו על ממצאים ארכיאולוגיים מתרבויות עתיקות של לילות פולחן כמו ונוס מווילנדורף. צלמית אישה מתקופת האבן בעלת אגן רחב ושדיים כבדים שמרמזים על פוריות. חלק מהעבודות נעשו בטבע או באתרים מקודשים ועתיקים שבהם נהגו לסגוד לאלות. היצירות האלה היו חלק מניסיון לייצר מיתולוגיה פמיניסטית ולתת כוח לנשים ולהראות להן שהתרבות הפטריארכלית היא לא מצב שחייב להיות קבוע, כי היא לא הייתה שם מאז ומעולם. דוגמה לעבודות האלה היא ראש אלה של מרי בת אדלסון, שמצולמת עירומה בטבע ועל הראש שלה דימוי של קונחייה. הידיים שלה מורמות למעלה בתנוחה מעגלית והיא כמו מבקשת לקבל אנרגיה מהיקום. המקור של התנוחה הוא פסלוני האלילות הקדומות, כמו למשל זה של אלת הנחש של קרטים מהתקופה המינואית. בסרטון הבא נמשיך לדבר על השינויים שחוללה התנועה הפמיניסטית בחומרים, במצע היצירות ובדרך הפעולה האמנותית.